נו, למה אתה עושה לי ככה? תעשה קאפסלוק. איפה זה קאפסלוק במחשב שלך? הנה. אללהו אכבר, בדיוק. איך אתה מסכם את יום העבודה היום? מה אני אגיד לך? הבית הזה היה לא פשוט. וואלה ביוני ברמדאן במוחמד לא פשוט הבית הזה. למה לא היה פשוט? הרבה זמן לא צבעתי דירות כאלה עם בן אדם מפונק, הוא רוצה נעשה לו פאנלים, רוצה נעשה לו כל מיני דברים שלא דורשים אותם אצלנו בכפר, זה לא נהוג. זה לא נהוג, זה בהרצליה ביטוח אולי. בהרצליה ביטוח הם אוהבים שטויות, אבל אצלנו אין את החרטות האלה בכפר. צבעת, נהנית, תשלם כסף, יאללה הביתה. אין משחקים כאלה בכפר. מה, תגיד לי, וואלה ביוני. מה דיברת איתי על החרדים שעשיתי להם הנחה והם ניצלו ובחרו? פתחתי פעם בחחייה של רכבים, בחחות, אתה יודע, הייתי מתעסק עם כל סוגי הרכבים, לא רק סובארו. אלא פתחתי בחחייה מה אני אומר לך, חרדים נצלנים, וואלה נצלנים. וואלה נצלנים. הם דווקא מאוד אנשים ישרים וטובים. איזה עקומים, איזה ישרים. בא לי בן אדם עם אוטו, כולו בצוע, כולו שבור. תעשה לי בחחות באוטו. אמרתי לו, אין בעיה, נעשה לך אחלה בחחות. הוא ניצל המצב שאני בחח טוב, רצה נעשה לו כל האוטו. אמרתי לו, אין בעיה. תיקנתי לו האוטו, בסוף התברר שהוא שבח מנוע. שבח מנוע אצלי במוסך, הוא מאשים אותי שאני שבחתי לו את המנוע. דברים כאלה לא ראיתי. וואלה, בחיית יוני ברמדאן לא ראיתי דבר כזה. זה דבר פשוט מאוד, וואלה פשוט. אין מושגים כאלה אצלנו. איך אתה רואה את העתיד שלך? אני אפתח עוד בחחייה, אבל אני לא אקבל חרדים. רק חילונים. חילונים. מה אני צריך חרדים? זה עם, ממש עם, אני לא מדבר לשון הרע, לא רוצה ללכלך עליהם. ייתכן שיש לך שורשים יהודים? תשמע, בעם, כמו שאתה רואה גם אני עם כיפה, אני מנסה לשמור על הדת קצת, אני לא, אתה מבין? אבל אני לא יודע אם יש לי כל כך שורשים, אולי גזע. שורשים זה דבר, אתה מבין, זה קצת יותר חזק. מי זה? תגיד, אתה יכול לעשות את הצעקות שעושה בחוץ מאוד יפה, אתה משמח את האנשים עם ה... איך אתה עושה את זה? אתה יכול לעשות פעם אחת? מה אני אגיד לך? אני מאוד אשמח. מה, הכלבים? כן. חס ושלום. זה עושים רק בחוץ, רק בחוץ. רק דגם אחד, בבקשה דגם אחד של הכלב. וואלה לא עושה. אחד. צבע הבא לוקח אותך, מעדיף אותך מיהודי. לפי הכפר אצלנו... מעדיף אותך מיהודי על השמחה שיש בך. אתה אוהב אותי יותר מיהודים? אני אוהב אותך לא פחות מיהודי, כי אתה יש לך שורש יהודי. שמע, עזוב שורשים.